שלום, ברוכים הבאים להדרכה איך לאסוף פניות לעסק שלכם בתוך פחות מ-10 דקות בפייסבוק. שמי מיקה מסינגר, אני יועצת עסקית בחברת סקסס, יועץ עסקי. אנחנו אחת מחברות הייעוץ הגדולות בארץ. יש לנו 3 סניפים בארץ ו-15 סניפים בעולם. ובואו נצלול ישר למים וניכנס למחשב ונראה איך אנחנו מקימים מודעה כזאת בפחות מ-10 דקות. אז בואו נצלול ונתחיל ונראה איך אנחנו מקימים מודעה באמת בקלות. ואם פעם היינו צריכים בשביל מודעה לאיסוף זהויות, מתעניינים, לידים, דפי נחיתה, והיינו צריכים מעצב, והיינו צריכים לשבת על זה ולעצב את זה, היום אנחנו יכולים במספר דקות עם קונספט נכון להקים מודעה, ותוך ממש דקות להתחיל לאסוף אנשים שמתעניינים בשירות או בעסק שלנו. אז אנחנו נכנסים למנהל המודעות, ואנחנו עושים את זה מכאן. לי יש מספר חשבונות מודעות שאני מנהלת, לכם זה מיד ייכנס לחלון הזה. אני כרגע בחרתי את אחד החשבונות. מכאן אני נכנסת לצור מודעה, צרים מודעה. יש פה כפתור ירוק כזה שתמיד רואים אותו, וכאן אנחנו בוחרים, יש לנו כל מיני אופציות, כיוונים שאנחנו יכולים לקחת את המודעות שלנו, אבל אנחנו רוצים הפעם להתרכז באיסוף לידים. אנחנו נקרא לזה כרגע יצירת לידים, בסדר. פה אני רוצה להראות לכם דבר מאוד יפה. אנחנו מתחילים בפילוח. אני אעשה הדרכה שלמה על פילוח, אבל בקטנה אני רק רוצה להראות לכם כאן איך אני מצליחה להגיע בצורה מאוד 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 ממוקדת ללקוחות פוטנציאליים. במקרה שלנו זו חנות של שתי מעצבות מדהימות בקרמיאל. ואני אמצא את ה... הנה, שדרות בית הכרם בקרמיאל צפון, הוא זיהה, הוא מסמן פה, אבל כמו שאתם רואים, הוא נתן לי איזשהו טווח מאוד מאוד גדול, שאני לא רוצה אותו. אני הולכת מאוד מאוד להתמקד, ולא לבזבז כסף בקמפיין הזה על אנשים שהם לא רלוונטיים לי, ואני ממש הולכת לכתוב, תן לי 1 קילומטר מסביב לחנות הזאת. תראו איזה מיקוד. ירדה לי התפוצה. אוקיי, פה אנחנו יכולים לראות את החשיפה הפוטנציאלית באחד קילומטר הזה. בהכל הוא לא נותן, אני הולכת לבחור נשים, ואז זה הולך להיות 12,000 אנשים, שאני גם הולכת לצמצם את הגיל. אני לא רוצה להאריך בזה, כי זה באמת הדרכה בפני עצמה, למרות שזה די מאוד, לא צריך יותר ממה שעשיתי כרגע, בחרתי נשים, אני מתקדמת, בוחרת תקציב ועושה המשך. עכשיו אנחנו נעבור לחלון של בעצם של עיצוב המודעה. אני כבר חינותי מראש כדי לחסוך לנו את הזמן, זה החלון שקיבלנו קודם, נתבקש פה לבחור תמונה אחת. פה יש גם סוד כבר גלוי, אבל שמכאן אתם יכולים לבחור תמונה או שהיא מהמחשב שלכם, או שאתם יכולים ממש לקחת תמונות ממאגר. פה במקרה רשמתי אופיס, ואתם יכולים לקחת מפייסבוק כל תמונה שתייצג את המוצר או השירות שלכם. אתם יכולים לרשום פה כל מילה, לנסות כל מיני וריאציות, אפילו man eating in the office או מה שאתם רוצים. Woman shopping, ואז למצוא באמת נשים שעושות shopping. אפשר להיכנס בזה בהדרכה אחרת. ואנחנו מתחילים לבנות את המודעה. אנחנו שמים את הכותרת, שכאן היא מופיעה, פגישת ייעוץ עם סטליסטית במתנה. כאן יש את הטקסט שהכנסתי כאן. ופה יש עוד, כאן, מתחת לכותרת, יש עוד אזור שכרגע אני אשים פה נקודה בשביל למחוק את כל הלבן הזה, את כל האנגלית הזו, ובהמשך אולי אני אכניס איזשהו טקסט. מנקה לי, כן, אני איזה חושב על זה. ובואו בינתיים נעבור לקטע הכי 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 מורכב, הייתי קוראת לזה, שהוא גם מאוד פשוט, לאיך אני מייצרת טופס לידים. זה בעצם הטופס שאותו הם ימלאו כאשר הם ירצו להשאיר פרטים. אז אני בוחר טופס חדש,
הבא, השפה שלי היא עברית. היה פה משהו שדומה לארמית, עברית. שם לטופס, גישת סטיילינג. הבא. לא, עכשיו פה אתם יכולים לעשות עוד איזה מיני כרטיס כזה, אני לא אכנס לזה כרגע. כאן אני בוחרת שם, אימייל, ולרוב טלפון. אתם יכולים גם לבחור תאריך לידה, וכל זה יהיה בתוך הטופס, שתכף אתם תראו שאפילו אנשים לא צריכים למלא, הם רק צריכים לתת אישור לפייסבוק לשלוח לכם את להשאיר את הפרטים האלה ברשימה הזו. אנחנו צריכים להכין מדיניות פרטיות. אני הכנתי מראש איזשהו דף שמומלץ לשים אותו באתר שלכם, עם פשוט מדיניות פרטיות שאפשר להעתיק אותה מהאינטרנט, או אם אתם רוצים תכתבו לי ואני אשלח לכם. שם את המדיניות פרטיות, כתובת קישור, אני יכולה לשים את דף הפייסבוק שלי, אם אין לי אתר. הנה אני לוקחת מכאן את הקישור של דף הפייסבוק של סקובה, מכניסה אותו לכאן. פשוט הולכת עם ההוראות, לאחר ששם שאדם ממלא את הטופס, ניתן לבקש ממנו לבקר באתר שלכם, אני שמה שוב את האתר של הפייסבוק, ועושה סיימי את הטופס. יש אפשרויות גם לעשות שאלות סינון, דברים יותר מתקדמים. בצעי את ההזמנה. ועכשיו אנחנו נראה תכף איך המודעה נראית. אז המודעה היא ככל פוסט תמים בניוזפיד. היא מופיעה ככה, הנה הטקסט שלנו, אני אלחץ עליה, בן אדם אלחץ עליה, ותראו איזה יופי, הפרטים שלי כבר בפנים, האימייל שלי, התאריך שלי, וואלה, איך הם מדהים עליי הכל, ואני רק צריכה לעשות שלחי בתור לקוחה פוטנציאלית. לאחר מכן, כל הנתונים יאספו לי בתוך המנהל מודעות, כאן. זאת הייתה הדרכה איך להקים מודעת לידים במספר דקות, ולהתחיל לאסוף מתעניינים לעסק שלך.